היי חבר'ה, אנג'ל כאן מחדר העריכה, והיום אני רוצה להראות לכם חוויה קצת משונה. הבאתי לאחד מהחברים שלי, עמי בן זקן, להיכנס ל-VR כמו שצריך, ותראו לאן זה הוביל. אני הופתעתי בעצמי למה שקרה שם. בואו נתחיל. רגע. מה זה? רגע, אני צריך להבין איך אני... למה זה לא מנגן? רגע, איך אני מסובב את הראש? אני צריך להסתובב כאילו פיזית. טוב, איך אני הולך פה למקום עם אנשים? הלו! I bless you. אני רוצה לתקלט האמת, לעשות מסיבה, זה באמת קטלני. איי, תראה איך אני הולך ככה. טוב, איפה כל הרעש? הנה, אני שומע שם שיחה. בוא נלך לטיפה להפריע להם. הלו! הלו! היי! הלו, הנסום ג'ק. I'm handsome Jack. Where are you guys from? Austria. Austria. Sup. Wow. תראה, השתנה הצבע. Kermit the Frog. Sup. Give me a high five. Kermit. What the hell? Give me the ball. וואי, זה כזה ילדותי, אחי. כולם פה ילדים. Can I have a slice? מי זה? זה אני, שלום. היי, מה המצב? מצוין. מי זה? די-ג'יי, הייתי בפודקאסט על VRChat, שהוא לא בטוח כמה זה טוב לזה, רוצה גם את המסיבה ב-VR. כן, אתם רוצים שאני אתקלט לכם במסיבה? אני יכול לתקלט לכם פה. רגע, אתה די-ג'יי? כן, אני די-ג'יי. אפשר לכם במסיבה מתישהו. אני קניתי את זה לפני 4 ימים. ענק. זה אשכרה, רגע, אתה אשכרה נראה ככה במציאות? כן. אני באמת, אחי, אני מילים. תשתחווה, אחי, הוא גאוני. מה קלטת לי? אבל למה אתה יורה בו, אחי? אל תירה בו. זה מסכן. הוא לא ירה, והוא כיוון על האקדח בצורה נורא תמימה ויפה. נהי מאוד. נעים מאוד, מה קורה? אני יותר, עושה VR מציאותי. בוא נגיד ככה. תירגע רגע. בני כמה אתם? בוא איתי. תחתיו אתה. 14. אתה די-ג'יי, נכון? נכון, אבל אני מתעסק במוזיקה הרבה זמן, אז יש לי כאילו כבר שמיעה מוזיקלית כבר מגיל מאוד קטן. למה, אתה גם רוצה להיות? אם יש לך דיסקורד, אני יכול לראות לך את כל הציוד שיש לי, אני משתמש בו רק לסאונדבורד. תקשיב, הורג אותך. וואלה. יש לי דיסקונקי פה. אני רוצה להתחיל מוזיקה. יש לי פה דיסקונקי במקרה. בעולם הפיזי אתה אומר. יש לי. דיסקורד, אני מתכוון. דיסקורד. יש לי, כן, אני לא משתמש בו כל כך. אני יכול להוסיף אותי שם, נכון? אני בן 14. מגניב. וואלה, אני מרגיש מאוד בוגר אחראי, אני בן 22. אני בן 19, אז כמעט. אתה בצבא? לא, שירות לאומי עוד מעט. מה, אתה רוצה להיות די-ג'יי? אני מתקלט טכנו, אני את האמת עכשיו השתלבתי יפה בסצנה פה בצפון. אני צלם, אז אם אתה רוצה... אלון, קשר אותי אליו. אני צריך צלם, אני צריך עוזר צלם. עוזר צלם, אתה יכול להיות עוזר צלם? לסטילס או משהו כזה? אתה יכול? בכיף. יאללה, נשקול את זה. רק תראי לי עבודות שלך, ונדבר. אבל זה אחת מהתמונות שלו, נכון? איזה חזק. כן, בטח. הוא נראה, את האמת, אני יכול גם לזכור אותך גם כצלם וגם כמאבטח. אחי, נשבע לך, מסתכל איך הוא מכוון אקדח בצורה מדויקת, אוי. זה, רק ככה, אחי, זהו, אנשים לא עושים לי בעיות במועדון. רק אם הוא, תעשה את העמידה הזאת שוב, תעשה. זהו, לא צריך יותר מזה כלום. רק מישהו בא... לא, זה... מר מסוכן הוא. הוא רעב. איפה סנדוויץ'? הפי רוצה... יש לך מבטא, מה אתה דרוזי? מה אתה תגיד? לא, רוסי אוקראיני. אתה במלחמה עם עצמך? בדיוק. סדגדיש. אני רוצה ללחם מיד שמאל. וואט דה פאק, מה הוא עושה? יש לי... מה? הוא שוחה, הוא שוחה, זה גשם. אם היה לי פה פלטה הייתי מראה לו הכל. אני גם יודע לתקלט על המקצועים. חבר'ה, בוא נעשה מסיבה ב-VR. אפשר לעשות פה מסיבה? אפשר שאני נעשה פה די-ג'יי, שהוא גם יתקלט, שכולם נעשה פה מסיבה? רק אל תירה בי. מה זה? אוקיי, אז אני סרקתי את כל הבית שלי ואת התפיימה, אם אתה רוצה לראות. מה? כל הבית שלי נמצא בתוך המשחק הזה.
תראה לי. יאללה, בואו לבית שלו, בואו לבית שלו. בואו רגע, אני מצדיע לך, אני מצדיע לך. לא יצא מפגר! זה הריקוד הציוני, זה הריקוד הציוני. כן! לא, תעשה לו את הריקוד הציוני האמיתי. אתם באים? כל עוד בלב. יאללה, בואו לבית שלו, בואו לבית שלו. אשכה, הוא סרק את הבית שלו לתוך VR, אני לא מאמין. אני לא מאמין. וואו. מה אתה פאק, מה זה, זה 3D סקן של חדר? ליטרלי זה החדר. זה החדר שלו, שהוא פה יצא את האבטר שאני הכי מפחד. זה החדר של אורי. גם בחיים האמיתיים יש לך פה כזה חור. לא, זה לא החדר שלי, זה החדר שלו. יש לי את ה... יש לו כאילו, יש לך כאילו לאנצ'פד. רגע, באיזה תוכנה אתה מפיק? אבלטון סוויט. יפה, אני אוהב אבלטון, אני חולה על זה. באיזה מצלמה השתמשת כדי לסרוק את זה? זה לא... חר זה אפשר, אפשר ליצור איתו מוזיקה, לא? כן, לא, 250D. אפשר ליצור עם זה מוזיקה, לא? מה זה? אני שייפתי את זה בתוכנה אחרת. אבל רואים שהכל נראה פה כמו גלידה. כן, זה בגלל התוכנה. כאילו, הארון שלך נראה כמו ספוג, אחי. יש פה תמונה שלך. יש לי קורונה. אני חושב שזה נראה כמו קצף, אני לא יודע מה זה, מה זה התקרה הזאת, אחי? זה נראה כמו שלג. יש לך פה אוקולוס קווסט? יש לך פה אוקולוס קווסט? יש כמה בעיות עם התוכנה, אבל זה עובד. מגניב אבל, אחי. אפשר לצאת לסלון? כן, תלחץ על הדלת פה. לך, או. וואו, זה באמת בית של רוסים. וואו. יורד מהמייד. רק מהשולחן המאוד רוסי הזה. וואי, שמע, אבל זה נראה כאילו זה עבר, זה נראה כאילו כל הסלון שלך עבר שריפה. אני חשבתי על זה. תראה, כל הבית שלו עבר שריפה. אבל מגניב. איפה אתה גר? בנהריה, נכון? יאללה, בוא נעלה למעלה, בואו. מה? הולך, אני מת. מה הולך פה? זה נראה כמו סיוט, אחי. זה נראה כמו סיוט. רגע, זוז, אחי, אני מצלם. זוז, אני מצלם, זה סרט פופר. הנה, אני אתן לך גם מצלמה. כן, אז זה אני. תראה אותו באיזה תנוחה, כאילו מתקדם. מה זה? מה זה, אתה מצטלם ללוח שנה? רגע, ניר, תזוז רגע, אני רוצה לראות אותו. הוא נראה כמו מאובן, אחי. ירו לך ביד? וואי, איזה מגניב זה, אחי. וואי, אני ממש ממש מגניב. וואי, זה ממש מגניב. זה גם טריפי ברמות. זה טריפי, כן, זה נראה כמו טריפ. זה כאילו אתה נכנס, זה כאילו מה שקורה בתוך הראש שלך. אחי, אני אראה את הפנים שלך בסיוטים שלי. אפשר לגלות איפה אתה גר? בזבז בתור צלם, אתה צריך לעשות דברים יותר מגניבים. מה זה? מה, לאן אנחנו הולכים? מרתף גיימינג. מה זה? מלחמת העולם הראשונה. זה מלחמת העולם הראשונה. מה זה, אנחנו ב... לכל הזירה של מלחמת העולם הראשונה. רגע, ככה נראה בחוץ מהבית שלך? זה ליד הבית שלי. מה זה? זה אפגניסטן, זה לא הבית שלך. להסביר מה זה. זה גבעת טרומפלדור, זה... אחי, אנחנו באפגניסטן. חפירות ארכיאולוגיות. ומה זה? אחי, אם אני אעמוד פה, יסגרו את זה בקופסה. היא הביאה לך למוזיאון. זה דברים של ישראלים. רון, אתה מוזיאון בעצמך. אתה פתחת מוזיאון ב-VR. מה זה, אפשר להתאבד פה? איך אתה אפילו הצלחת? לא מצליח. אני אשכרה לא מצליח. למה? רגע, מה הולך פה? מה זה הבאג הזה? איפה אני? לא! נפלתי... אוי ו... שלום שלום. כולם מתים וגורמים בחדר שלו, רונן. אתה טרידיסקן לשירותים שלך? השירותים יעשו הכי טוב.
אחי, אני נכנס לפה, אני מריח ריח של רוסים. אתה לא יכול להגיד שיש לי ריח של רוסים? אחלה מירו, אחי. אחי, יש לך פה אחלה מירו. רוסים הם לא מצליחים. כיף לי להסניף רוסים. טוב, חבר'ה, אתם יכולים לצאת? אני רוצה לך הרבה כאילו. זה... אשכרה מוריד מים, אני מועד. לא, אחי, עזוב את זה, תסתכל למעלה. רגע, אפשר להדליק את ה... רגע, יש פה טלוויזיה כאילו, אני לא מבין. לא, זה מראה, זה מראה. לא, זה אנחנו. הנה. אנחנו מדליקים את עצמנו, יואו. איזה טלוויזיה, חבל על הזמן. שלום, הגעתם לתוכנית של הבית. אמא, אני בטלוויזיה, את רואה אותי? אני הייתי בטלוויזיה פעמיים. פומפומים, עניינים. מגניב. שמע, אני אומר לך, הבית הזה נראה כמו ספוג. אבל מגניב. מה זה? לא, מה זה? אתה יכול לשים לי קצת מים? אני יכול לעזור אם אתה רוצה. תגיד, לא שמתי שפכת רפאה. אוי ואבוי, לא נשמע טוב. אוי ואבוי, אחי. אוי ואבוי, אחי. אתה יורב. כאילו צהל לעמוק רצח במים, מה זה? כל הבית שלו מקובץ. עשו לי גם דמות של הקובץ שלי. רון, אני לא הפכת... זה הכל שלו? הכל מה שלך? אתה אמר שיש לך פשוט... רידי תמונות שלה. מאוד רגועה, אז כן. יואי, היא חמודה, היא חמודה רצח, מה זה הסוג הזה? למה? מה? רגע, רגע, מה אתה, מסך לבן מהפיג'מות? מסך לבן, מסך לבן, אני רוצה מסך לבן. כן, פטיש. הוא יכול גם להיות בורא. זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם. אני צריך מסך לבן, חברים. אני חייב מסך לבן, חבר'ה. טוב, ניצור, אלון, כך. רק עכשיו הצטרפתי. היי, יאיר, מה קורה? לא היית פה הרבה זמן. עכשיו, אני לא מאמין. מה קרה כשהורדת מסכה עכשיו שהיית מוכן? שוק, שוק, אחי. תסביר יותר. לא יודע, מוזר לחזור למציאות פתאום. וכאילו, היית בבית של מישהו במציאות מדומה, כאילו... מוזר. אבל מעניין. ככה אני צחק איתם קצת. אתה ממליץ או לא ממליץ? ממליץ, ממליץ, זה כיף. טוב, עמי חווה, ניסה, ואתם עכשיו יודעים מה התוצאה.